טוב, אז תשימו לב שאני לא זוכר מי ביקש, אם בקבוצה הזאת או בקבוצה השנייה ביקשו סילבוס, אז יש סילבוס במודל. יש סטיות, כן, אנחנו נזוז טיפה לכאן, טיפה לכאן, אבל בגדול הסילבוס שם זה הסילבוס של 5 יחידות, ערוך למכינה, כן, זה טיפה שינויים על מה שדיברנו כמובן, אבל לרוב שם, לרוב לפי מה שרשום שם. בסדר, לגבי אי שוויונות, אם אתם מוצאים עוד טעויות, ראיתי שבקבוצות כבר אמרו כמה טעויות, אז תגידו לי ואני מעדכן. טוב, מה שאנחנו עושים היום זה בגדול, כן, רק חשבון דיפרנציאלי. אבל זה יתחלק לשלושה נושאים. נושא ראשון אנחנו נמשיך בחקירה, כן, חקירת פונקציה רציונלית. אז זה יהיה עם פרמטרים. פה אנחנו נתחיל. אחרי זה נעשה, כן, זה בעיות מינימום ומקסימום. שזה לא מציאת נקודות מינימום ומקסימום, אלא נראה את זה, כן, זה בעיות מילוליות, החלק המילולי בתוך החשבון הדיפרנציאלי. ובסוף נדבר גם על פונקציה זוגית ופונקציה אי זוגית. אם יהיה זמן אולי נראה משהו, נדבר גם על הזזות, קיבוצים, נראה איפה, אם זה יהיה היום או ביום אחר. טוב, שאלות? אין מה לשאול, כן, זה, יאללה. אז זה חשבון דיפרנציאלי. חקירה של פונקציה, חקירת פונקציה רציונלית. שיעור קודם דיברנו, השלמנו את כל התמונה, דיברנו על הסימפטוטות, כן, אז הסימפטוטה האנכית. איפה הייתה לנו הסימפטוטה האנכית בפונקציה רציונלית? x שווה k, מתי אפשר להגיד שזו הסימפטוטה האנכית? שמאפס מכנה ולא מונה. נכון, מאפס מכנה ולא מאפס מונה. ואם זה מאפס מונה, מצמצמים, ושוב אנחנו מחפשים את המקרה שבו בסוף, אחרי כל הצמצומים, שזה יאפס מכנה ולא יאפס מונה. אם הוא מאפס מכנה ולא מאפס מונה, יש לנו 7 חלקי משהו שמתקרב ל-0, נגיד x פחות 3, אחרי כל הצמצומים. כש-x מתקרב ל-3, העסק הזה מתקרב למספר חלקי משהו שהולך ל-0, וזה הולך לאינסוף. זה הטעם היחידי כרגע שאנחנו רואים שהפונקציה רוצה ללכת בערכים שלה לאינסוף או למינוס אינסוף. דיברנו גם על הסימפטוטה האופקית. אז פה אני אגיד ככה, m זה מעריך של המונה, n של המכנה. כן, סדר. אז מה היה לנו? כש-m היה קטן מ-n, הסימפטוטה y שווה 0. y שווה 0 הסימפטוטה האופקית. ש-m היה גדול מ-n, שהמעריך במונה היה גדול מהמעריך במכנה. אין הסימפטוטה. אין הסימפטוטה. וכש-m היה שווה ל-n, ערך המקדמים. מנת המקדמים. יופי, מנת המקדמים. יופי, יופי. יאללה, אז אנחנו ממשיכים לפרמטרים. כן, אז זה פרמטרים. אז זה מכרך ד'. עמוד 739. אולי נתחיל את זה בדף הבא. פה לא יהיה מקום. 739 תרגיל 3 כרך ד'. נתונה הפונקציה f של x שווה ל-x מינוס k חלקי x מינוס 3.
ומיד אומרים ש-K שונה מ-3, אחרת זאת הפונקציה, הפונקציה תהיה קבועה, כן, y שווה 1. סעיף א' מצא את תחום ההגדרה, סעיף ב' לאלו ערכי K, כן, K למה שווה, כך שהפונקציה יורדת לכל x בתחום הגדרתה, f של x יורדת בתחום ההגדרה שלה, ג' ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודה שבה x שווה k מקביל, כן, אז המשיק ב-x שווה k מקביל למשיק לגרף הפונקציה בנקודה שבה x שווה 5, למשיק ב-x שווה 5, מצא את הערך של k, וד' עבור הערך של k שמצאת בסעיף ג' מצא את משוואת הישרים המשיקים לגרף הפונקציה ועוברים דרך הנקודה 2.7 שמחוץ לגרף הפונקציה. הסעיף הזה אני לא, אולי רק נזכיר מה עושים, כן? מצא משיקים מנקודה חיצונית. נקודה שלא על הפונקציה 2.7 עבור אותו k מסעיף ג', עבור k מסעיף ג'. אז זה סעיף שפחות קריטי לנו, יותר חשוב העניין של החשבון הדיפרנציאלי, כן? אבל אלה הסעיפים שמגיעים מתוך המבוא בגיאומטריה אנליטית שדיברנו. למשל, היו לוקחים את המשיק ב-x שווה 5 ואומרים, מצא את הזווית שהוא יוצר עם הכיוון החיובי של ציר ה-x. זה כל הדברים האלה אתם צריכים לדעת, אבל זה לא העיקר של החשבון הדיפרנציאלי. כן, מה עושים סעיף א'? פשוט. x לא שווה ל3. נכון, מכנה שונה מ-0, x שונה מ-3, יופי. זה א', ב'. צריך להראות, כן. מה נאמר שם? גוזרים. גוזרים. נגזרת. מכנה בריבוע, x מינוס 3 בריבוע. גוזר. 1, קצת הגזמתי פה עם גורר x מינוס 3, פחות גורר x מינוס k, גוזר 1. מה נקבל פה בנגזרת? המכנה יהיה x מינוס 3 בריבוע. במונה x פחות x נופל, מינוס 3 פחות מינוס k. זה מינוס 3 פלוס k. ומה רוצים? אלו ערכי k, f של x יורדת בתחום ההגדרה. יורדת בתחום ההגדרה, מה זה אומר על הנגזרת? שהיא קטנה. נכון, שתהיה שלילית, קטנה מ-0. קטנה מ-0, f יורדת, בתחום ההגדרה כמובן. אפשר לקרוא פה יורדת, בסדר, יורדת. מתי השבר הזה קטן מ-0? אז לא להסתבך פה, כן? לא להסתבך. המכנה חיובי. נכון, למה? ביטוי ריבועי במכנה. יופי, למדתם את זה במכנה. יופי, ומתי השבר הזה יהיה שלילי? שתהיה קטן מ-3. כן, שהמונה יהיה קטן. כן, אז השבר קטן מ-0. אני לא רוצה לרשום את זה כמשפט, זה לא טוב לנו, שזה לא תזכרו כאלה דברים. כן, מינוס 3 פלוס k קטן מ-0. זה מה שאנחנו רוצים מהנגזרת כדי שהיא תהיה שלילית. אז k קטן מ-3. נגזרת שלילית, הפונקציה יורדת בתחום ההגדרה. זה אתם תרשמו כבר. ג' שאלות על ב'. אין מה לשאול, בסדר. ג' משיק ב-x שווה k מקביל למשיק ב-x שווה 5. מצא את k, מה אנחנו עושים? שתי משוואות. כן.
רוצים שיפוע? משווים שיפועים, כן. המשיק ב-x שווה k, אז זה ערך הנגזרת ב-k שווה לערך הנגזרת ב-5, כן? אם המשיקים מקבילים. רק שנייה. כן, בסדר, אין פה מה זה. אוקיי, אז מה אנחנו נקבל? נקבל פה מינוס 3 פלוס k חלקי K מינוס 3 בריבוע. k מינוס 3 בריבוע, כן, זה הצבה של k, שווה למינוס 3 פלוס k חלקי 5 מינוס 3 בריבוע. אז זה אנחנו מציבים בנגזרת. מינוס 3 פלוס k בשני האגפים אפשר לצמצם, כי k שונה מ-3, ולכן מינוס 3 פלוס k, אם תעבירו אגף, שונה מ-0. אפשר לצמצם בשני האגפים, לחלק את שני האגפים במינוס 3 פלוס k. מה שנקבל, כן, פה זה 1 חלקי ו1 חלקי, אפשר להפוך, או כפל בהצלבה. כן, אז מיידית נקבל k מינוס 3 בריבוע שווה ל-4, כן, פה 2 בריבוע, אז k מינוס 3 שווה למינוס 2, k מינוס 3 שווה לפלוס 2. פה נקבל k שווה 5, שזה כמובן ה-k שכבר השתמשנו בו, כן? אנחנו יודעים שב-5 ערך הנגזרת יהיה שווה לערך הזה שנקבל פה כשנציב k שווה 5. ה-k השני שאנחנו מקבלים הוא k שווה 1, זה מה שאנחנו מחפשים. זה הנתון, וזה מה שאנחנו מחפשים. מה עשית עוד פעם בצמצום של המונה? חילקתי את שני האגפים במינוס 3 פלוס k. אם יש לנו 7 חלקי משהו שווה ל7 חלקי משהו אחר, אפשר לחלק את שני האגפים ב7. 7 זה מספר שונה, אני מחלק את שני האגפים ב7. אם היה פה 7 ועוד x, אני לא יכול. אם יש כפל, אני יכול. כן, זה לחלק את שני האגפים ב7. בסדר? ואחד זה שאנחנו מחפשים בגלל ש-k של 5 הוא המשיק בעצם. k של 5 זה המשיק עצמו בעצם, אז בגלל זה אנחנו מחפשים את ה-k שווה 1? כן, שניהם משיקים, כן. המשיק ב-x שווה 5 זה בעצם המשיק ב-x שווה k, ש-k שווה 5. בעצם הנתון, אז אנחנו מחפשים משהו אחר. נכון, נכון. אחרת לרשום פה משיק ב-x שווה 5 מקביל למשיק ב-x שווה 5, זה כמובן התלכדות של אותו משיק. אבל מבחינת השיפועים זה כמובן אותו שיפוע. אז המשיק ב-x שווה 1 מקביל למשיק ב-x שווה 5. k שווה 5 לא רלוונטי לסעיף הזה. אבל זה ברור מאיפה הוא מגיע. חייב להגיע. אוקיי, ודלת, אז דלת אני לא אפתור. כן, דלת, רק מה עושים, כן. אז k שווה 1, הפונקציה הייתה, מה זה היה? x מינוס k? כן, x פחות 1, x מינוס 3. יופי. יש לנו את הפונקציה, עכשיו אני בכלל לא, נגיד וככה היא נראית, נגיד. ופה יש את הנקודה 2, 7. ואנחנו מהנקודה הזאת רוצים למצוא את משוואות המשיקים לפונקציה. כן, זאת נקודה חיצונית, כן? זה מחוץ לגרף הפונקציה. כן. איך מוצאים את זה? אני לא הולך, לא נבזבז על זה הרבה זמן, רק נזכיר. כן. מציב T. לבטא את הנקודה. כל הסרטוט הזה יש לי קצת בעיה איתו. כן, כן, מציבים T. יופי. T פחות 1 חלקי T פחות 3, זה שמציבים בפונקציה.
ומפה יש לכם שתי אפשרויות. קודם כל, ערך הנגזרת ב-t, אז הוא שווה, אם תסתכלו על הנגזרת שהייתה לנו, מינוס 3 פלוס k חלקי x מינוס 3 בריבוע, אז זה מינוס 3 פלוס 1, מינוס 2 חלקי x מינוס 3 בריבוע, כשמציבים t זה בסך הכל t מינוס 3 בריבוע, ומפה יש לכם שתי אפשרויות, או שאתם עושים משוואת משיק, כן, זה המשיק. מה-t שתקבלו, אתם תקבלו שתי אפשרויות ל-t ותקבלו גם במתנה את המשיק השני. שתי אפשרויות. רק נחזור על האפשרויות, לא נעשה את זה טכנית. אפשרות ראשונה, כן. האפשרות העדיפה. מה היה עדיף? אולי בכל זאת תפתור את זה? מה פתאום? טוב, בסדר. אז בואו נעשה את האפשרות הראשונה. שיפוע על פי שתי נקודות. אז השיפוע על פי שתי הנקודות, שהנקודה הזאת היא נקודה פרמטרית. שוב, מחפשים משיק מנקודה שלא על גרף הפונקציה. אם זה נקודה על גרף הפונקציה, מציבים את הערכים, יש לנו שיפוע, יש נקודה. פה אנחנו משתמשים באיזשהו פרמטר t. שיפוע משיק על פי שתי נקודות, אז יהיה לנו t מינוס 1 חלקי t מינוס 3 פחות 7, זה y2 פחות y1 חלקי t פחות 2. t פחות 2 זה x2 פחות x1, שיפוע על פי שתי נקודות, לא לשאול שאלות על ה... אוי ואבוי. תעשו פה מכנה משותף במונה, יהיה לכם t מינוס 1 מינוס 7t פלוס 21 חלקי t מינוס 3 חלקי t מינוס 2, פה הקו שבר העיקרי. אני מאוד מקווה שאין פה טעויות 1 חלקי 2 חלקי 3/4, או 1 חלקי 2 חלקי 3, כל זה חלקי 4. יש פה הבדלים, כן, איפה יש קו שבר עיקרי. מקווה שטעויות כאלו אתם לא, אתם שמים לב אליהם, כן, לא תעשו טעויות איך מחלקים שברים. אז פה הקו שבר העיקרי הוא כמובן פה, תשתדלו לשים אותו ממש בקצה של השוויון. מה שתקבלו פה זה מינוס 6t, אז באיזה 20 מינוס 6t, במונה, חלקי t מינוס 3 כפול t מינוס 2, זה השיפוע שיוצא לכם עם פרמטרים על פי שתי נקודות. השיפוע על פי, כן, שיפוע על פי הנגזרת, ערך הנגזרת בנקודה, כבר רשמנו, כן, זה מינוס 2 חלקי t מינוס 3 בריבוע, ואנחנו משווים ביניהם. נשווה שיפוע על פי שתי הדרכים. אז זה 20 מינוס 6t חלקי t מינוס 3 t מינוס 2 שווה למינוס 2 חלקי t מינוס 3 בריבוע. קשקושים באדום, כן, אפשר t מינוס 3 1 להפיל משני האגפים, כן, אנחנו כופלים את שני האגפים ב-t מינוס 3, t כמובן שונה מ-3, כן, אנחנו מאפשרים את הצמצום הזה, אחרת אם t שווה 3 אין פה משמעות למה ש... לא הנקודה תהיה קיימת ולא השיפוע. בשתי הדרכים אתם רואים שהשיפוע הזה לא סובל t שווה 3 במכנה, זה מאפס לו מכנה. כפל פה בהצלבה, אפשר גם לצמצם 2, אני אחגוג פה, נצמצם גם 2, פה יישאר 10, פה יהיה מינוס 3t. כפל בהצלבה, אז פה יהיה לנו 10 מינוס 3t כפול t מינוס 3, שווה למינוס, כן, המינוס פה כפול t מינוס 2. יהיה לנו מינוס 3t בריבוע,
פלוס 9t פלוס 10t זה 19t פלוס t שעובר פלוס 20t, ויש לנו פה מינוס 30, מינוס 2 זה מינוס 32, כן, מה אתם רושמים שם בצ'אט? האם מישהו כבר פתר את זה? זה יוצא 4 ו8 חלקי 3. כן, אז זה שמשווים ל-0, t שווה 4, t שווה 8 חלקי 3. כן, אז זה שתי האפשרויות ל-t שקיבלנו, אז תציבו, תקבלו נקודה, נגיד שהנקודה היא ב-t שווה 4, כן, נקודת ההשקה היא 4 פסיק, 4 פחות 1, 4 פחות 3 זה 3, ההשקה, והשיפוע מינוס 2 חלקי 4 פחות 3 בריבוע, שיפוע מינוס 2, y פחות, ה-y של הנקודה שווה לשיפוע, x פחות ה-x של הנקודה, ולסדר. בסדר, הנה זה למשל עבור t שווה 4, כנ"ל עבור t שווה 8 חלקי 3, אתם צריכים לעשות. בסדר, שאלות? עכשיו, על החלק הזה אני לא רוצה להתעכב, זה... כבר עשינו, אני חושב, 2 תרגילים, 3 תרגילים, זה מספיק. שאלות? אין. אין. בסדר, בסדר. לא הקראתי שמות למי ששואל, אולי היום אני אקריא שמות, כן, מתישהו. הגיע הזמן. בסדר. 740 תרגיל 6. זה השאלות על התרגיל הקודם. כן, רק דבר אחד, ה-T8 חלקי 3, זה הנקודה השנייה? כן, הנקודה הראשונה תהיה ב-4.3, הנקודה השנייה תהיה ב-8 חלקי 3, פסיק, תציב 8 חלקי 3 בנקודה הפרמטרית, אז 8 חלקי 3 פחות 1 חלקי 8 חלקי 3 פחות 3, קבל פה את ה-y, תציב 8 חלקי 3 בשיפוע, או פה או באפשרות השנייה, אבל עדיף איפה שזה אלגברית יותר פשוט, ויש לך פה משוואת משיק על פי שיפוע ונקודה. כאילו, אבל באופן עקרוני... המשיק השני. כן. 4 יכול להיות גם המשיק השני. השני? כן. זה לא משנה, כן. אני פה, אם כבר זה ציר X איפשהו פה, אז 8 חלקי 3 לפני 4. בסדר. בסדר. אבל לא קריטי. גם לי יש שאלה קטנה. כן. השיפוע שזה M-2 זה בעצם מה שהוצאת מהנגזרת? כן. מה זאת אומרת? כן, כן, כן. כשהגעת לנקודת השקה, אחרי זה כתבת שם M שווה -2, זה בעצם לקחת מהנגזרת. הנה אני מראה, מציב, כן, כן, כן. או מהנגזרת, -2 חלקי 4 פחות 3 בריבוע, אני מציב 4 בנגזרת, או בשיפוע על פי 2 נקודות, מה שיותר נוח אלגברית. פה תציבו t שווה 4, גם תקבלו -2. זאת אומרת, אחרי שמשווים בין השתי נקודות לנגזרת, אז מה שיוצא לך, אתה מציב אותו בנגזרת או בשתי נקודות, ומשם אתה מקבל את השיפוע? כן. סבבה. כן. בסדר. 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 בסדר, בסדר. טוב, תרגיל 6 ב-740. רגע, אחד. בסדר. f של x שווה 2x בשלישית פלוס ax חלקי x בריבוע מינוס 1. לפונקציה הזאת יש מינימום, כן, מינימום ב-x שווה 2. א', מצא את הערך של a, ב', הסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים,
ג' מינימום מקסימום, וד' כמה פתרונות יש למשוואה 2x בשלישית פלוס 1.6x חלקי x בריבוע מינוס 1 שווה 7. יאללה, פתרון. איך נמצא את A בסעיף א'? אתה גוזר ואז מציב 2? כן, ומה אני עושה עם ה... ומשווה ל-0. למה משווים ל-0? אם יש המינימום, כן, מינימום יגיע, כרגע לפחות, איפה שהנגזרת מתאפסת. יופי. נגזרת הפונקציה, לא נגזור. הפונקציה, אז מכנה בריבוע, x בריבוע מינוס 1 בריבוע, גוזר. 6x בשנייה ועוד 1. ועוד a. ועוד a. עוד a. גורר x בריבוע מינוס 1, יופי, פחות, גורר. מינוס 2x בשלישית פלוס x. כן, כפול גוזר. 2x. 2x. לא צריך פה סוגריים. יופי. יופי, x בריבוע מינוס 1 בריבוע. יש לנו פה 6x ברביעית. תראו, כבר אפשר להציב. מי שרוצה יכול כבר להציב. אפשר גם לסדר. בוא נסדר, שיהיה מסודר. 6x ברביעית. לא יהיה לנו פה עוד משהו ממעלה רביעית. יש לנו בעצם. יש לך. כן, מינוס 4. x ברביעית. כן. אז נרשום פה כבר 2x ברביעית. כן, זה ה-6x ברביעית מינוס 4x ברביעית. יש לנו פה מינוס 6x בריבוע פלוס ax בריבוע. מינוס פעמיים x בריבוע. אז זה יהיה מינוס 6x בריבוע מינוס x בריבוע. ויהיה לנו פה מינוס a. זה אחרי שפותחים סוגריים ומכנסים איברים, אם לא עשיתי פה איזושהי טעות, בוא נראה. זה אמור להיות בסדר. אוקיי, ב-2 הנגזרת הזאת מתאפסת. האם אני צריך להציב במכנה 2? גם במכנה? אם היא מתאפסת אז לא. F תג 2. רק במונה כבר חייב להתאפס. אז זה 2 כפול 2 ברביעית, מינוס 6 כפול 2 בריבוע, מינוס a כפול 2 בריבוע, מינוס a שווה ל-0. אז יש לכם פה 5a שעובר אגף, ופה מה יש לנו? 2 כפול 32 פחות 24. 8a שווה 8 חמישיות. כן. לא עשיתי טעות. אתה בסדר. בסדר. 8 חמישיות זה בסדר, תכף. בסדר, נשאיר את זה ככה. יופי. אז זה סעיף א'. סעיף ב', מהן הסימפטוטות של הפונקציה? אז בואו נתחיל מהאנכית. הסימפטוט האנכית. ופה אופקית. חזרה קצת, כן. הסימפטוט האנכית. x שונה מפלוס מינוס 1. נכון, אז x שווה מינוס 1 ו-x שווה 1 צריך לבדוק שזה לא מאפס מונה, וזה לא מאפס מונה כשה-a שלנו 8 חמישיות. כן, תסכימו איתי, אין פה אפשרות ש2 כפול, לא משנה מה, 1 מינוס 1,
ועוד 8 חמישיות, זה לא יהיה פה 2 פחות 2 או 2, מינוס 2 ועוד 2. אז זה מאפס מכנה, ולא מאפס מונה, ולכן הסימפטוטות אנכיות. גם מינוס 1, גם 1. מה לגבי אופקית? אין. אין. צריך המונה גדול. כן, המונה... עכשיו תראו, איפה שאין אני אפילו לא צריך נימוק. כן, איפה שיש, ודאי שנימוק. איפה שאין, מי שרושם פה מעריך במונה גדול מהמעריך במכנה, על הכיפק. אבל אני לא... אתם יודעים מה? תרשמו. אני לא אוריד. בסדר. אוקיי. נקודות, אז בואו נרשום רגע את הפונקציה. אז היה לנו... רועי, מתי יש בוחן? רק בסוף סמסטר? רק שתהיו מופתעים מהבוחן. לא, לא צריך להפתיע. יום חמישי יהיה בוחן פתע. ביום חמישי? כן. אז זה? מה פתאום? אה? לא יהיה. נדבר על זה, מתי שיהיה נדבר. נגיד לכם מתי הבוחן. בסדר? מי זאת, נינה? כן, שנספיק להתכונן. תספיקו, מה אתם עושים חוץ ממתמטיקה עכשיו? פיזיקה, ביום שישי יש בוחן בפיזיקה. בהצלחה, בסדר. תודה. אז אנחנו עושים פיזיקה ברוב. אז זהו, אתם נטשתם את ה... לא, מה פתאום. לא נטשנו את גם יש כתיבה אקדמית, מה יש לך? כן, גם כתיבה. כמיטב יכולתי, כן? שתי ילדים. בסדר. בסדר, נדבר על זה. מתי שתהיה החלטה על בוחן, נגיד לכם עוד שבוע, עוד שבועיים יש בוחן, זה לא יהיה בהתראה של חודש. עכשיו תהיו מוכנים, כן, תשמרו על הקצב, זה לא טוב... לא צריך התראה של חודש. פערים זה לא טוב, כן. טוב, רגע. הנה הפונקציה, בסדר. מצא נקודות קיצון, מינימום, מקסימום, כן. לפונקציה הזאת, מינימום, מקסימום. אז תראו, כבר הייתה לנו נגזרת, הנה הנגזרת, כשאנחנו גוזרים מפרמטר, ועכשיו אנחנו מציבים את הפרמטר, לא להציב ולגזור מחדש, להציב את הפרמטר בנגזרת שלכם. כן, היה לנו פה f תג, כן, ה-a שלנו 8 חלקי 5, f תג. 2x ברביעית. כן. מינוס. תחזור רגע. 7.6x בשנייה. 6x בריבוע מינוס, כן, אז זה כבר אומר לי מינוס 7.6 x בריבוע. מינוס 1.6. מינוס 1.6, יופי. כל זה חלקי. ל-x בריבוע מינוס 1 בריבוע. יופי. את זה משווים ל-0. כן, ה-a פה הוא 1.6, יופי. את זה משווים ל-0, שבר שווה ל-0, שהמונה שווה ל-0, המונה שלנו היא משוואה. דו-ריבועית. דו-ריבועית, פותרים, מציבים t, יופי. x בריבוע שווה t, יש לנו 2t בריבוע מינוס 7.6t, מינוס 1.6, שווה ל-0 פתרונות. יש פה פתרונות, כן. 4 ומינוס חמישית. מינוס חמישית ו4, חוזרים מהצבא, כן. איזה צבא, חזרה. הצבא, בסדר. x בריבוע שווה מינוס חמישית. אין פתרון. נדגיש, אין פתרון ממשי. בסדר. ו-x בריבוע שווה ל4, אז x שווה פלוס מינוס 2. הרי היה לנו נתון על מינימום ב-x שווה 2. אוי ואבוי, מישהו יגיד, נו, אז יש מקסימום במינוס 2. אוי ואבוי. כן, אז אלה חשודות כקיצון, טבלה, x, f. למה מינוס 5 נפסל? מה? אתה מוציא שורש על שלילי. מי שאל? איפה אני מוציא שורש? כאילו, מאיזה נפסוק את זה? רגע, מה? למה מינוס חמישית נפסל? כן. מי שואל?
לא, אני רואה שזה שורש ריבועי של שלילי, אבל מאיפה לקחת את זה? איפה הצלחת כאילו? T1 ו-T2, המשוואה הריבועית עבור T. כן, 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 הבנתי, סליחה. כן, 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 כן. בסדר, זה נפסק, יופי. תחום הגדרה הראשון שנכנס לטבלה זה היה מינוס 1, 1. נכון, מינוס 1, 1. ויש לנו את מינוס 2, 2. שאנחנו צריכים לברר מה קורה שם. שם הנגזרת מתאפסת. תראו, בשתיים אמרו לנו שיש מינימום. אז אתם יכולים כבר פה לעשות מינוס פלוס בלי נימוק, כי יש פה מינימום. בסדר, אבל לא להמשיך את זה, כן? את השאר אנחנו צריכים לעשות הצוות, אין פה ברירה. בסדר, מכנה פה גדול מאפס, ביטוי ריבועי במכנה. המונה זו לא פרבולה. כן, לא פרבולה. להציב. פה תציבו 0, פה מינוס 1.5, ופה מינוס נגיד 3. תציבו, תגידו לי מה הערכים שאתם מקבלים. אז ב-0 אנחנו נקבל מינוס, זה ברור, זה מינוס 1.6. פה יש ירידה. במינוס 1.5. זה צריך מחשבון. 2 כפול מינוס 1.5 ברביעית. יוצא שלילי. כן, עכשיו תראו, רגע, אפשר פה משהו אחד... יכול להציב רק את מינוס 3 ואז כאילו זה... שנייה אחת, משהו אחד רק נקצר. היום, בסוף היום אנחנו נדבר על פונקציה זוגית ואי זוגית. אז תשימו לב, כן, הנגזרת הזאת, אנחנו נדבר עליה בסוף היום כפונקציה זוגית. זה בסוף היום יהיה ההסבר. כרגע מבחינת ההצבות שלכם, נגיד והציבו משהו בין 1 ל-2, אתם רואים שיש פה x ברביעית, x בריבוע, וכל העסק הזה גם x בריבוע מינוס 1 בריבוע. זה לא משנה אם נציב מינוס 1.3 או 1.3. יהיה חיובי. שניהם נקבל את אותו ערך. החזקות פה זוגיות, לא מעניין אותם אם נתנו להם שלילי או חיובי. בסדר, הם ייתנו את אותו ערך. אז פה אנחנו נקבל מינוס ופה אנחנו נקבל פלוס, כמו מה שקיבלנו בעסק הזה, וזה הגיע מהנתון, כן, שאמרו פה שיש מינימום. מינימום נתון, זה היה נתון, המינוס פלוס האלו. פה עשינו הצבה, ואת העסק הזה אנחנו מושכים, כי אנחנו רואים שאין הבדל בין הצבה של מספר חיובי או שלילי, כשהחזקות הן זוגיות. בסדר? בסוף היום... איך מנמקים את זה אבל? פונקציה זוגית, כן. הנגזרת פונקציה זוגית, ולכן... אז זה אנחנו נדבר על זה בסוף. עכשיו, מספיק שמישהו אומר גם, כן, החזקות זוגיות, הצבה של... עדיף פונקציה זוגית, נדבר על זה בסוף היום, בסדר? כן. אז יש לנו פה ירידה, פה עלייה, פה יש מקסימום. כן, אז אוקיי, אז מקסימום במינוס 2, מינימום ב-2, וצריך להציב בפונקציה ולקבל את ערך הפונקציה בנקודות האלו. תציבו מינוס 2, 2, תקבלו את הערכים, תגידו לי מה... בואו נראה מהספר, כן, חבל על הזמן. 6.4 ומינוס 6.4. וזה חשוב, כן. 6.4 במינוס 2? לא, הפוך. פה מינוס 6.4 כן. ופה 6.4. אוקיי. שאלות? זה הצוות בפונקציה, כן? חבל על הזמן. יופי, סעיף ד'. כמה פתרונות יש למשוואה? 2x בשלישית פלוס 1.6x חלקי x בריבוע מינוס 1 שווה 7. מה עושים? משותף. אתה אומר כפל בהצלבה? למה לא? אפשר לסרטט את הפונקציה, לא? אוקיי.
תשימו לב, חשבון דיפרנציאלי, סעיפים אחרונים, תכף נדבר על הניסוח הזה שיחזור על עצמו בכמה פעמים, ועל הניסוח השקול לניסוח הזה. מה שיש לנו פה באגף שמאל, אסור לנו לשכוח מה עשינו בשלושת הסעיפים הראשונים. כן, זה לא איזה סעיף שלא קשור לסעיפים הראשונים. יש לנו פה פונקציה, ושמציבים את ה-A שקיבלנו, כן, 8 חלקי 5, 1.6, בעצם אנחנו רואים שבשאלה הזאת, כן, אגף שמאל זאת ממש הפונקציה. עכשיו לשאול כמה פתרונות יש למשוואה הזאת, הפונקציה שווה ל7, זה לשאול כמה חיתוכים, כן, שאלה שקולה תהיה כמה חיתוכים יש ל-f של x אם הישר, או הפונקציה, כן, שהיא קו ישר כרגע, y שווה 7. לפי מספר החיתוכים אנחנו יכולים להגיד כמה פתרונות יהיו למשוואה הזאת. בסדר, עכשיו בשביל זה חקרנו, כן, חלק מהפונקציה, רק בלי סרטוט, אז היה לנו, מה היה שם, מינימום מינוס 2, מינוס 6.4, מקסימום ב-2? 6.4. מקסימום ואז מינימום, כן, פה מקסימום ואז מינימום, כן, זה מקסימום ואז מינימום. זה קצת מוזר, שמתם לב שהמקסימום שלנו, הערך שלו, ערך הפונקציה בנקודת המקסימום, נמוך מערך הפונקציה בנקודת המינימום. מה קורה פה? טעינו? האם טעינו? לא. לא טעינו. מה יסדר את זה? איך אנחנו נראה את זה בסרטוט? אסימפטוטה. אסימפטוטות, יופי. אז בואו נסרטט את הפונקציה הזאת. אז יש לנו שתי אסימפטוטות אנכיות. x שווה 1, x שווה מינוס 1. אופקית אמרנו שאין. מינימום, אז יש לנו פה, בואו נראה, קודם כל יש מקסימום במינוס 2, מינוס 6.4, אני אשים את זה פה, מקסימום. ויש לנו מינימום ב-2, 6.4. פה יש מינימום 2.6.4. פה המקסימום. אז הפונקציה שלנו עולה. כי אני לא מגיעה מאיזה אסימפטוטה אופקית, כי ראינו שאין אסימפטוטה אופקית לפונקציה הזאת. עולים עד לנקודת המקסימום, ואז יש לנו ירידה, כן, ונצמדים לאסימפטוטה האנכית פה, שואפים למינוס אינסוף, כשמתקרבים למינוס 1. מה יש לנו בין מינוס 1 ל-1? ירידה. בחלק הזה יש לנו ירידה, והפונקציה מתחילה, כן, חייבת להתחיל מהאסימפטוטה ולהגיע אל האסימפטוטה, זאת אומרת, היא חייבת להגיע לערכים אינסופיים, בירידה אין אפשרות אחרת, היא חייבת להתחיל באינסוף, ולהגיע למינוס אינסוף, בערכים שלה. אין אפשרות אחרת, זה רק עלייה. תוך כדי היא תחתוך את הציר. עכשיו, מה באמת קורה פה? האם היא חותכת כמה פעמים? לא כל כך קריטי לנו. היא חותכת ב-0? היא יכולה לחתוך ב-0? היא תחתוך ב-0. השאלה אם היא חותכת בעוד מקומות, היא לא חותכת בעוד מקומות, היא תחתוך רק ב-0. תשימו לב, זאת הפונקציה. כשמשווים אותה ל-0, זאת אומרת לראות איפה החיתוכים עם ציר x, המונה מתאפס רק ב-x שווה 0. אם תוציאו פה גורם משותף, הגורם השני לא יתאפס. כן, יש שם 2x בריבוע פלוס 1.6, זה יתאפס, זה לא יתאפס. אז אנחנו יודעים שהיא תעבור רק דרך הראשית. אז זה יהיה משהו כזה.
ובהמשך יש לנו ירידה, אז שוב ירידה זה מאינסוף, מהסימפטוטה שם, אל נקודת המינימום, ואז עלייה. אז פה נגיד יהיה במבחן, אפשר להעביר פשוט קו ולהגיד שזה חותך אותה 3 פעמים במקום לעשות את כל ההשוואה הזאת? מה זאת אומרת? כאילו, כי שואלים אותך כמה פתרונות יש למשוואה, אז אני אומר אם אתה מעביר את הישר. כן, לא הגענו לפואנטה עדיין, כן, בטח. בשביל מה אנחנו עושים את כל זה? עכשיו, איפה עובר הישר y שווה 7? מעל הגובה של המינימום. כן, המינימום הוא ב-6.4. וזה היה חשוב, ערך הפונקציה בנקודת המינימום כאן. אתם רואים ש-y שווה 7 עובר מעל הנקודה הזאת. בעצם חותך את הפונקציה ב3 נקודות. בטח. אז הנה נקודה ראשונה, נקודה שנייה ונקודה שלישית. 3 נקודות. חיתוך בסרטוט. כן, בין גרף הפונקציה ל-y שווה 7, זה שקול ל3 פתרונות למשוואה. האם זה ברור? את כל הפונקציה הזאת אנחנו סרטטנו רק בשביל לראות כמה פעמים y שווה 7 חותך אותה. לא צריך למצוא את הפתרונות עצמם? לא צריך. כמה פתרונות יש למשוואה? 3 פתרונות. למה יש לה 3 פתרונות? כל הנימוק הזה. על פי הסרטוט. אתם בעצם אומרים שאתם מזהים, כן, שנקודות החיתוך שאתם רואים בסרטוט בין הפונקציה ל-y שווה 7 הם מספר הפתרונות של המשוואה הזאת. בסדר? שאלות? אז בוא נגיד מה הניסוח הכללי. רועי, לא היה קל יותר פשוט למצוא את הפתרונות, ואז מה פתאום, משוואה ממעלה שלישית. תראו, מחשבון, כן, אבל זאת לא המטרה, כן, זה ד'. לא, בסדר. כן, זה ודאי שזה, יש מקומות שזה גם נוח. סעיף ד', אם פתאום מופיע משהו כזה, או שמופיע אי שוויון, נגיד מתי 2x בשלישית פלוס 1.6 חלקי גדול מ-0. גדול מ-0, תסרטטו את הפונקציה ותראו איפה היא גדולה מ-0, באיזה תחום של ערכים. כן, אם היו שואלים פה סעיף A, הנה בואו נשאל אתכם, סעיף A אחרי שכבר יש לנו מתנות, כן, הכל מסורטט. מהו תחום הפתרון של אי השוויון הבא? 2x בשלישית פלוס 1.6x חלקי x בריבוע מינוס 1, גדול או שווה 0. תחום פתרון. אתם לא צריכים לחשוב עכשיו, אוקיי, מה למדנו באי שוויונות? אי שוויון מנה, בואו שיטת האפסים, מונה, מכנה, נשים אותם על הציר, לא זה הכיוון, כן? בחשבון דיפרנציאלי, כמובן שזה יעבוד, כן? מי שיעשה את זה, זה יעבוד לו. אבל בחשבון דיפרנציאלי המטרה היא להשיג את הפתרון לסעיף הזה, על סמך הסרטוט שהיה לכם בסעיפים הקודמים. לא להתעלם מזה שאגף שמאל של אי השוויון זאת הפונקציה. ואם יש לנו סרטוט של הפונקציה, יש לנו אפשרות לסרטט את הפונקציה, זה מיידי הפתרון של זה. מתי היא גדולה או שווה 0? בין מינוס 1 ל-0 כולל 0. נכון. ובין 1, לא, כש-x גדול מ-1. או x גדול מ-1. כן, כל המקומות שאנחנו רואים שהיא נמצאת מעל ציר x, או שמתאפסת, כן, זה גם נכלל פה. יופי. ברור? שאלות? אוקיי, אז רק נגיד שזה... כן. בסדר. נעשה את זה ככה. אז סעיפים, כן, זה הסעיף הכללי, כן. 2 ניסוחים. אין פה איזשהו... בסך הכל מה שראינו עכשיו, כן, על הסעיף האחרון,
חוזר על עצמו, כאיזשהו סעיף בחקירות, ניסוח ראשון שלו, ניסוח, רק התחלנו את השבוע, ניסוח ראשון, אז בדרך כלל, לאלו ערכי M יש למשוואה, ואז המשוואה תהיה, באגף שמאל תופיע פונקציה מהסעיפים הקודמים, באגף ימין יופיע M, והשאלה תהיה לאלו ערכי M יש למשוואה הזאת, תת סעיף ראשון פתרון אחד, נגיד 2 פתרונות, וכך הלאה, או אף פתרון, מה אתם עושים? כן, עונים על פי השרטוט. אגף שמאל, זאת הפונקציה, אני אעשה את זה בסגול נגיד, הנה נגיד הפונקציה, נגיד f של x, עם כל הנתונים שהיו לכם לפני, אולי כבר יש שרטוט, כן? בדרך כלל בשלב הזה כבר יש לכם שרטוט. אגף ימין, הנה בירוק, זה בעצם הישר y שווה m. זה ישר שמקביל לציר x, ואתם עכשיו צריכים להתחיל לשחק איתו, כן? לאלו ערכי m, y שווה, נגיד שגבוה מנקודת המקסימום פה, יהיה פתרון אחד, כי אתם רואים חיתוך אחד בין הפונקציה לישר. 2 פתרונות, אז הנה יש פה גם בנקודת המקסימום, הנה חיתוך ראשון והנה חיתוך שני, וגם בהמשך אתם רואים בנקודת המינימום, חיתוך ראשון, חיתוך שני. אז להגיד את הערכים שלהם, זה בעצם להגיד את הערכים של הפונקציה, בנקודות המינימום והמקסימום שלה. 3 חיתוכים, אז אתם רואים שזה בין המינימום למקסימום. כן, נגיד במקסימום פה, בוא נעשה נגיד דוגמה לפתרון פה, נגיד המקסימום פה, מה שמעניין אותי זה הגובה, כן, הגובה פה נגיד ב-y שווה 7, ופה הגובה הוא ב-y שווה 2. אז בשביל 3 פתרונות, כן, אז זה יהיה m, y שווה m בין 2 ל-7. בין 2 ל-7, אם אנחנו נריץ את ה-m הזה, כל הישרים האלה, y שווה m, y שווה 3, y שווה 2.15, וכך הלאה, כל הישרים מהצורה הזאת יחתכו את הפונקציה ב3 נקודות. יחתכו ב3 נקודות, זה אומר שלמשוואה הזאת יש 3 פתרונות. בסדר. עכשיו הניסוח השני הוא קצת יותר נוח, כן? הניסוח השני הוא הניסוח הישיר. כן, ניסוח שני הוא יבוא בדרך כלל עם K. לאלו ערכי K, הישר y שווה k, זה כבר ישיר, כן? חותך את גרף הפונקציה, 2.1, 2 נקודות, וכך הלאה, אף נקודה, וזה בסך הכל אותו דבר. כן, יש לכם פונקציה שעשיתם שרטוט, כן, ואז הסעיף האחרון מגיע, או סעיף לפני האחרון, זה לא משנה. y שווה k, זה שוב עניין של קו ישר מקביל לציר x, שאנחנו צריכים עכשיו להזיז אותו, כן, להזיז אותו זה אומר לשנות את ערכי k. אז נגיד חיתוך אחד, בוא נגיד שהמקסימום פה, נקודה הזאת, רכיב ה-y שלה הוא 3, אז אם m גדול לא m, k, אם k גדול מ3, אתם רואים שהישר הזה חותך בנקודה אחת. זה תחום של ערכים של k. כל k שגדול מ3, הישר שלכם, למשל k שווה 7, אז y שווה 7,
הנה הוא חותך את הפונקציה רק בנקודה אחת. עכשיו יש לכם עוד פתרון. או, מה יהיה הפתרון השני? אז בוא נגיד שהמינימום, כן, נכון, אז המינימום פה נגיד ב-0, מתחת למינימום. שוב, אם תעבירו ישר מקביל לציר X, הישר הזה כרגע חותך את הפונקציה בנקודה אחת. אז זה יהיה K קטן מ-0. בסדר, אז הכל על פי הסרטוט, גם סעיפים שבהם פתאום צצה לכם איזושהי משוואה, או אי שוויון מוזר, אבל אגף שמאל זאת הפונקציה שלכם, או שיש לכם את זה בניסוח ישיר, לוקחים את הישר y שווה k ושואלים, תגידו לנו לאילו ערכים, תתחילו לשחק עם הערכים של k ולהגיד לנו מה התחומים שבהם הישר הזה חותך את הפונקציה פעם אחת, פעמיים וכך הלאה. כן, אני רואה שאלות, בואו נראה. זה לא שאלה. מה לא הבנו? לא הבנתי כלום, לא הבנתי מה אני עושה פה בכלל. כן, אני מקבלת ישר, ואז אני צריכה למצוא את המקומות שהוא נחתך עם הפונקציה. אבל לא הבנתי איך אני עושה את זה. אוקיי, על איזה ניסוח את מדברת? על הראשון או על השני? יש פה שני ניסוחים. הניסוחים הם שקולים. אחד מהם? לא, הניסוח של הסעיף הוא... אני אומר, הסעיפים יכולים להגיע בניסוח... ניתנת לי איזושהי פונקציה כמו שזה היה לפני זה שפתרנו? כן. אוקיי, סבבה. עכשיו פה, תראי, שאלו כמה פתרונות יש למשוואה, ופה אמרו שזה שווה 7. פה שאלו רק על y שווה 7, כמה פעמים הוא חותך את הפונקציה. כל העסק הזה, כל אגף שמאל, זאת הפונקציה. הפונקציה זה אומר גרף הפונקציה. אפשר לענות. הבנתי, זה על זה, פשוט לא הבנתי למה הבאת את זה כביכול בנפרד, אז פשוט הסברתי את זה. לא, אני אומר בדרך כלל. כן, בדרך כלל. כן, בסדר. יכולנו לנסח פה סעיף ו'. רוצים? לא רוצים. בסדר. בסדר, אני לא אעשה. אנחנו נראה את זה תוך כדי. בואו נראה רגע. בסדר, אני אראה שיש לכם את זה בבית. שאלות. אין שאלות. בסך הכל על פי הסרטוט. בסדר, פה פתרונות למשוואה, להבין שזה הישר y שווה m, מקביל לציר x, כמה פעמים הוא חותך את הפונקציה. פה בניסוח הזה זה כבר יותר ברור. לאלו ערכי k, הישר הזה חותך את הפונקציה, ועל פי מספר החיתוכים אתם כבר רואים. תרגיל הבא. אז זה 740. זה תרגיל 14. אז זה לחקור פונקציה עם פרמטרים y. הפונקציה היא x מינוס a חלקי x בריבוע מינוס a בריבוע, a גדול מ-0. סעיף א', תחום הגדרה. מהו תחום ההגדרה של הפונקציה? x לא שווה פלוס מינוס a. נכון, x בריבוע מינוס a בריבוע, המכנה שונה מ-0, זה יגיד לנו x שונה מפלוס מינוס a. יופי, סעיף ב', קיצון. מה עושים? אי אפשר לצמצם את זה קודם. אז זהו, בוא נצמצם, יופי שהעלית את זה, יופי. בחלק הזה אומרים לנו ש-a גדול מ-0. a גדול מ-0, בפרט יגיד ש-a, בפרט, a שונה מ-0, ולכן אנחנו יכולים, אנחנו לא יכולים. בסדר, נו, זה לא שייך, זה לא שייך לצמצום.
כן, נעשה צמצום. פעם ראשונה, כן, אז נצמצם. לא נשכח שבתחום ההגדרה אנחנו סוחבים איתנו את פלוס מינוס a, x שונה מפלוס מינוס a, גם שהפונקציה שלנו מתחילה להיות מצומצמת. אז הנה הפונקציה, כן, x מינוס a, המכנה x פלוס a, x מינוס a, והנה הצמצום x פחות a, אנחנו לא שוכחים, כן, קיבלנו פונקציה יותר נוחה, 1 חלקי x ועוד a, לא שוכחים ש-x שונה גם מפלוס a, למרות שפה זה לא משהו שאנחנו רואים. בסדר? לא לשכוח את תחום ההגדרה המלא, כן, לפני הצמצום. אוקיי, קיצון, אז עכשיו נגזור את הפונקציה המצומצמת. מי שלא רוצה יכול לגזור את הפונקציה עצמה, כן, גם בלי הצמצום. זה רק יהיה יותר ארוך טכנית. x ועוד a בריבוע, אז בואו נעשה כבר נגזרת מהירה. איך אפשר לעשות פה נגזרת מהירה? להפוך את זה לחזקת מינוס 1. יופי, x ועוד a במינוס 1, אז זה מינוס 1, x ועוד a במינוס 2, כפול נגזרת פנימית 1, זה יוצא מינוס 1 חלקי x ועוד a בריבוע. אין לנו פה נקודה חשודה. אין חשודה לקיצון, כקיצון, אין חשודה. ומה אפשר להגיד על הנגזרת הזאת? תמיד יורדת. תמיד שלילית, בתחום ההגדרה של הפונקציה. עכשיו, אני מציע שבכל זאת נעשה טבלה. מי שרוצה יכול להגיד את זה ישירות, כן? רק תחומי עלייה וירידה, אז בואו נראה רגע, x, y, תג y. קודם כל תחום ההגדרה נכנס, שזה מינוס a, a חיובי, אז כמובן שהוא בא אחרי מינוס a. וסימנים של הנגזרת תמיד יהיו פה שליליים, כן, המכנה פה ביטוי ריבועי במכנה, ומינוס 1 מה שמשפיע פה זה שלילי בכל התחומים. פה יש לנו ירידה, אז זה נגיד לסעיף ג' יש תחומי עלייה וירידה, כן, אז עלייה אין, וירידה, אז מה תגידו בירידה של הפונקציה? כל x במינוס a ו-a. x שונה ממינוס a ו-a. x שונה מפלוס מינוס a. אפשרות אחרת, כן, אמרתי, x קטן ממינוס a, או בין מינוס a ל-a, או גדול מ-a. זאת אפשרות אחרת, זה מה שרשום פה, במקרה הזה עדיף לרשום את בצורה הזאת. לא לרשום, כן, זה או בתחומים זרים. האו פה זה לאפשרות כתיבה, כן, אני מקווה שזה ברור. לא לרשום, יורדת בכל תחום ההגדרה. אני אקבל את זה, בסדר. אבל לא להגיד יורדת לכל x, זה בסדר, זה ממש לא, בסדר. יורדת לכל x זה לא מספיק. אתה יכול להסביר רק עוד פעם את מה שאמרת, המשפט האחרון עם התחומי ירידה ועלייה? על מה לא להגיד או מה... כן, בדיוק, אני יכול להגיד שהפונקציה יורדת לכל x חוץ מתחומי ההגדרה? אפשר להגיד יורדת בכל תחום הגדרתה, או תחום ההגדרה שלה, בכל תחום ההגדרה, אבל לא להגיד יורדת כל x. זה לא להגיד. בסדר? כמובן אפשר לרשום x שונה מפלוס מינוס a בתחום הירידה של הפונקציה, או שלרשום את התחומים האלה ממש כאיחוד של תחומים זרים. אפילו שזה מעייף. אפשר. במקרה הזה אני לא אתעקש, כי ודאי שעדיף לרשום את זה בצורה הזאת. זה כמו x שונה 7, שתגידו לי, רגע, אולי עדיף לרשום x גדול מ7, או x קטן מ7. בטח שזאת צורה עדיפה לתחום. כל ה-x'ים חוץ מ7, מה צריך עכשיו להגיד שזה או גדול או קטן, זה ברור.
בסדר? בסדר? בסדר. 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 אז זה סעיף ג', סעיף ד'. לחצים. לחץ x. לחץ y. פה y שווה 0, פה x שווה 0. ש-x שווה 0. מה נקבל? מינוס 1 חלקי a בריבוע. לא, זה מינוס 1 חלקי a. סליחה, 1 חלקי a, מה נקבל? y שווה 1 חלקי a. אז זה 0.1 חלקי a. y שווה ל-0, לא מתאפס. 1 חלקי x ועוד a להשוות ל-0, אף x. כן, זה לא יכול להתאפס. שאלות, אני עובר לעמוד הבא. הסימפטוטות. אוקיי, הסימפטוטות מקבילות לצירים. אז הפונקציה שלנו הייתה, המקורית, הייתה x מינוס a חלקי x בריבוע מינוס a בריבוע. המצומצמת, יצא לנו 1 חלקי x ועוד a. הסימפטוטה האנכית, חשדנו במינוס a וחשדנו ב-x שווה a. אלו הם ה-x'ים שמאפסים מכנה. מי מאפס גם מונה? תראו שעשיתי צמצום נכון. A. A מאפס מכנה וגם מאפס מונה. זה מאפס מכנה ומונה. ולאחר צמצום לא מאפס מכנה. יש פה חור. אם אנחנו רוצים לדעת ממש איפה, אז זה A פסיק. תציבו את זה בפונקציה המצומצמת, בפונקציה הרגילה אי אפשר, כן? בפונקציה המצומצמת תקבלו 1 חלקי 2A. זה החור. מה קורה ב-x שווה מינוס A? סימפטוטה. מאפס מכנה, נכון. ולא מאפס מונה, ולכן סימפטוטה אנכית. מה לגבי אופקית? y שווה ל-0. y שווה 0, מעריך במונה, קטן ממעריך במכנה. סרטוט. אוקיי, אז x שווה מינוס a, בגלל ש-a חיובי, x שווה מינוס a נמצא כאן. זאת הסימפטוטה האנכית, ו-y שווה 0, הסימפטוטה אופקית. אני מקווה שזה ברור. וב-x שווה a, בדרך פה ב-1 חלקי 2a הולך להיות חור. איפה שהגרף יעבור שם. סרטוט, כן, אז יש לנו, אין לנו קיצון. מה היה לנו? רגע, זה ירוק. היה לנו ירידה, כן, בעצם בכל תחום ההגדרה. אז גם לפני מינוס a אנחנו בירידה. ירידה של הפונקציה, ויש לנו שתי אסימפטוטות. איך נצייר את הירידה הזאת? אסימפטוטה לאסימפטוטה. מהאסימפטוטה אל אסימפטוטה, יופי. יופי. אין אפשרות אחרת. זה יהיה משהו כזה. יופי. הערה, כן, יש כאלה שמסרטטים משהו כזה, ואז משהו כזה. כאלה דברים אני לא רוצה לראות. בסדר, נרשום לכם לעדן את הפונקציה, שלא ייראה משהו שנגיד אתם מציירים לי את הפונקציה ופתאום מגזימים, זה נראה שב-x שווה מספר מסוים, הפונקציה מקבלת כמה ערכים, אתם סותרים את הגדרת הפונקציה. בסדר, אז דברים כאלה אני לא רוצה לראות. אוקיי, ואחרי x שווה מינוס a, כן, זה x שווה מינוס a, הסימפטוטה, יש לנו ירידה שוב, וזה כמובן ירידה
כן, דרך החיתוך שקיבלנו פה A.1 חלקי A ב-0, ממשיכים לרדת, עוברים דרך החור הזה, שהוא בדיוק חצי מה-Y שהיה לנו בחיתוך, זה אמור להיות בגובה שהוא חצי מהגובה הזה, לא משנה, וממשיכים לרדת, יש לנו פה אסימפטוטה אופקית. שאלות? אין שאלות. עכשיו אם היה אז בואו נעשה את התרגיל הבא, חבל להגיד את זה פה. יאללה, יש לנו עוד איזה שני תרגילים שאני רוצה שנספיק. אולי תרגיל אחד נראה. שאלות? אין שאלות. טוב, תרגיל הבא. 741. אז בבית תעשו את 17, אנחנו נעשה את 15 ואולי חלק מ-16. 15f של x שווה x מינוס 2m חלקי x מינוס m. סעיף א', עבור m גדול מ-0, יש לנו פה 6 סעיפים של חקירה, כן? חקירה. כמו הסעיפים הקודמים. אז תת סעיף ראשון, תחום הגדרה, מהו תחום ההגדרה של הפונקציה? עבור m גדול מ-0. x שונה מ-m, מכנה שונה מ-0, x שונה מ-m. 2, קיצון, נגזור. האם אפשר לצמצם פה משהו? לא. לא, יופי. מכנה בריבוע x מינוס m בריבוע, גוזר 1, גורר x מינוס m, פחות גורר x מינוס 2m. כפול 1. כפול 1 גוזר, יופי. מה נקבל פה? זה x מינוס m בריבוע. יש לנו פה x פחות x נופל, מינוס m פחות מינוס 2m, זה יהיה m במונה. אין לנו חשודות, כן, שמשווים ל-0, אין חשודות. לא להגיד לי m שווה 0. m קודם כל גדול מ-0, ולאפס את m זה לא מה שמעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה איזה x'ים מתאפסים, איזה x'ים גורמים לנגזרת להתאפס, ולא m. m לא מעניין אותנו, כן, לאפס אותו. אין חשודות, אם נעשה טבלה, x, f תג, f, אז בטבלה הזאת יש לנו רק את תחום ההגדרה x שונה מ-m, ומה אפשר להגיד על הנגזרת הזאת? חיובית. המכנה חיובי, ביטוי ריבועי במכנה, והמונה חיובי, מה הנימוק? גדול נתון. נתון. יופי, אז כל הנגזרת הזאת גדולה מ-0, חיובי, חיובי, עלייה, עלייה. זה גם לסעיף 3, עלייה, x שונה מ-m, ירידה, אף x. 4, יהיה נקודות חיתוך עם הצירים, נחץ x, נחץ y, פה x שווה 0, פה y שווה 0. כש-x שווה 0 נקבל מינוס 2 חלקי מינוס n ב-y, שזה 2. כש-y שווה 0, שבר שווה ל-0, כן, x מינוס 2 חלקי x מינוס m שווה 0. כשהמונה שווה ל-0, x מינוס 2 שווה 0, x שווה 2m. אז פה נקבל 2m פסיק 0. פה 0.2. את זה לא צריך למלבן. שאלות? אין שאלות. אוקיי. 5. תגיד, בתחום עלייה x שונה מ-m,
אז אני צריך לציין שוב שם גדול מאפס, או שזה מספיק? לא, זה מספיק. עשית טבלה, כן. אוקיי. הטבלה זה הנימוק לסעיף הבא. סעיף תחומי עלייה וירידה, אם יש לכם טבלה, אתם לא צריכים להגיד לי למה הנגזרת שם חיובית, זה נימקתם את זה כשעשיתם פה או הצבות או שהקפתם דברים וסיפרתם איזשהו סיפור, למה פה זה פלוס ופה זה פלוס. אחלה. יופי. בגלל זה אני דורש טבלה, כי הטבלה בעצם מנמקת את הסעיף, אני אפילו לא רוצה, אתם יכולים לרשום, כן, על פי הטבלה, אבל זה ברור, זה סעיף שאני מסתכל רק שהתשובה נכונה, ושהייתה טבלה קודם. שהטבלה, כבר עבדתם על זה, זה הסעיף עם הבשר. זה הסעיף של נקודה, 2, 3 נקודות זה הגזמנו, כן, זה תחומי עלייה וירידה. נקודה, 2. בסדר. 5, אסימפטוטות, אסימפטוטה אנכית, אסימפטוטה אופקית. מה לגבי אנכית? X שונה מהם. X שווה M, מאפס מכנה, ולא מאפס מונה, ולכן אסימפטוטה אנכית. מה לגבי אופקית? 1. Y שווה 1, כן. מנת המקדמים. מעריך במונה שווה למעריך במכנה. סרטוט, זה תת סעיף 6 של סעיף א', זה יהיה סרטוט. אז מה היה לנו? היה לנו y שווה 1 אופקית, היה לנו x שווה m, ו-m היה גדול מ-0, נכון? x שווה m, בוא נגיד ככה, זה x שווה m, אנכית. נקודות חיתוך עם הצירים, היה לנו ב... 0, 2, ו-2, ושניהם פסיק 0, פה, קצת לפני, פה. סרטוט, הפונקציה שלנו, בכל x שונה מהם, ראינו שהיא עולה. אז אנחנו מתחילים מעל האסימפטוטה האופקית, כן, וצריכים לעלות, כן. כן, עולים, בדרך אנחנו חותכים את ציר y, וממשיכים לעלות, ועכשיו כבר עולים לאינסוף, כי יש לנו פה אסימפטוטה אנכית. ברור? ברור. מה קורה כש-x גדול מהם? שוב עלייה. כן, אז זה ממינוס אינסוף אנחנו מתחילים לעלות, כי הייתה אסימפטוטה, עולים, חותכים את ציר x, וממשיכים, ושואפים אל y שווה 1. שואפים ולא נוגעים, כן, לא לגעת פה. זה הסרטוט. שאלות? רועי, כן. אני לא כזה מבין איך אתה יודע כשאנחנו מתחילים מעל לאסימפטוטה האופקית ואחרי מתחתיה. טיפה מפספס את זה. אתה מדבר על הצד הזה? על שתי הצדדים, אני לא מבין, בצד השני אני מבין שאתה מגיע מלמטה ועולה, זה מובן לי. זה מובן, אוקיי. בצד השמאלי אתה... תראה, אנחנו בעלייה. פה אתה חייב לרדת? לא, אנחנו בעלייה. עלייה. יש לך אסימפטוטה אופקית, עכשיו ש-x שואף למינוס אינסוף, אתה חייב לשאוף, הפונקציה צריכה לשאוף ל1. נכון? אם זה y שווה 1, האסימפטוטה האופקית, אתה שואל בעצם למה אני סרטטתי בירוק את הפונקציה מפה ומתחילה לעלות, ולא מלמטה, ואז אולי מתחילה לעלות. נכון? כן, גם, זה חלק מהשאלה. חלק מה... כן, זאת שאלה שצריך לשאול, כן? למה מלמעלה ולא מלמטה? איך אני יודע שזה מלמעלה? קודם כל, שוב, תחום של עלייה. זה יהיה הדבר האפשרי, היחידי, כן? השאלה למה לא מלמטה ואז עלייה.
וזה צריך לחשוב על מה קורה כש-x הולך למינוס אינסוף, והפונקציה צריכה להתקרב ל1, כשמהצד השני כמובן זה עלייה של הפונקציה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על x שואף למינוס אינסוף, והפונקציה צריכה להתקרב ל1, אנחנו בעצם מסתכלים מהכיוון השני מה קורה לערכי הפונקציה, ואם אנחנו יודעים שאנחנו הולכים תמיד, הרי זה קצת מבלבל, כי אנחנו הולכים משמאל לימין בכיוון ציר x, ואנחנו מדברים על עלייה, אבל אם לרגע אנחנו מסתכלים מה קורה כש-x הולך למינוס אינסוף, אנחנו מסתכלים על הכיוון השני, בכיוון השני זה חייב להיות ירידה. בסדר, מפה לפה יש עלייה, כן? אנחנו מדברים פה על עלייה של הפונקציה, אבל אם לרגע מה שמעניין אותנו זה מה קורה כש-x הולך למינוס אינסוף, שם אנחנו אמורים לרדת בערכים אל y שווה 1. וזה לא יכול להתאפשר מהכיוון הזה, כן? מתחת ל1 זה כבר להיות מתחת לערכים, ואז צריך לעלות בשביל להתקרב ל1. בסדר, אני מקווה שזה לא, זה יותר פשוט, זה, בוא נעשה את זה ככה, יותר פשוט. אבל אתה שואל על להבין את זה, כן, להבין למה זה קורה, אז זה לא יעזור. המצבים הם תמיד אותם מצבים, כן, הסימפטוטה האנכית, הסימפטוטה האופקית, תחום עלייה יהיה משהו כזה, זה לא יעזור, כן, זה לא ינמק, כן. עלייה, קודם כל פה אין לי מה לנמק, כן, זה כמובן שאם עולים בערכים צריך לעלות לפלוס אינסוף, אי אפשר להגיד עולים למינוס אינסוף, כן, אי אפשר לעלות ולרדת בערכים. ירידה כמובן, גם החלק הזה באדום, כן, איפה שהסימפטוטה האנכית, אמור להיות החלק הברור, כן. פה ירידה למינוס אינסוף בערכים. איך אנחנו יורדים מהסימפטוטה האופקית, או עולים מהרגע שאנחנו מתחילים מהסימפטוטה האופקית, אין לנו מצב אחר, כן, זה קצת בעיה, כן, זה... אנחנו מסתכלים על מה קורה x שואף למינוס אינסוף, וצריך להפוך את המשמעות. כן, אני מקווה שזה, פה זה y שווה l, נגיד y שווה l הסימפטוטה האופקית שלנו, אם x שואף למינוס אינסוף ו-y צריכה להתקרב ל-l, עכשיו אתה צריך לחשוב, אם יש פה עלייה של הפונקציה, אז אנחנו מתקרבים ל-l מלמעלה. אנחנו בעצם כאילו פה יורדים, זה לא באמת ירידה של הפונקציה, אבל אנחנו נרד בערכים, ש-x הולך למינוס אינסוף, אנחנו יורדים אל l, מגיעים אליו מלמעלה. ואם יש פה ירידה, כן, זה ירידה, האפשרות השנייה, אז זה גם חייב לבוא מתחת לאסימפטוטה, כי אם נסתכל על x הולך למינוס אינסוף, זה כאילו אנחנו בעלייה אל הערכים. כן, אז אנחנו לא יכולים לעקוף את האסימפטוטה ואז להגיע למשהו כזה, זה יחייב פה איזה מקסימום שלא גילינו. לחילופין, לא יכולנו להתחיל מלמטה, לרדת ואז לעלות. כן, זה היה מחייב איזשהו מינימום שלא גילינו. אז איך אפשר לגלות את האסימפטוטה שכן אנחנו יכולים לחתוך אותה? החיתוכים של האסימפטוטה זה לא בעסק הזה, פה כבר x'ים מאוד גדולים, מאוד קטנים, כן, x פה שואף למינוס אינסוף, ענקיים בערכם המוחלט, כן. לחתוך אסימפטוטה האופקית זה איפשהו פה בדרך אם יש סיבה, אם היה פה מינימום זה היה משהו אחר. אם היה פה מינימום, והיינו צריכים להשלים את התמונה, כן, אסימפטוטה האופקית, לעבור אחרי זה בחיתוך הזה, בואו ניקח אותו קצת שמאלה שזה יהיה אפשרי, ואז לעלות בערכים אל הסימפטוטה האנכית, אז זה היה מחייב קודם כל לרדת בערכים, משהו כזה, כן, כמובן הסימפטוטה האופקית היינו מתחילים לרדת, כי יש פה מינימום, ואז שהיינו עולים וחותכים את ציר x וממשיכים לעלות אל אינסוף, הנה היה החיתוך פה עם הסימפטוטה האופקית. בסדר? כעיקרון זה מה שהיינו צריכים למצוא קצת יותר משני נקודות קיצון. או ש... לא, מספיק נקודת קיצון אחת, אבל שוב, בהתאם
אנחנו מדברים על המצב הנקי כרגע. יש שתי אסימפטוטות, או עלייה או ירידה. איך מסרטטים את זה? אני חושב שנעשה פה סדר, כי אחרי זה יהיה לנו בלגן. בקיצור, שתי אסימפטוטות, אנכית ואופקית, ואנחנו מדברים על הצד השמאלי, כן? עלייה, ואין משהו בדרך, כן? רק עלייה. מהסימפטוטה אל הסימפטוטה, אין אפשרות אחרת. זאת אומרת, הם צריכים לחשוב על מבחינת הגבולות, למה זה מה שקורה, כן? מי שרוצה את הנימוק, כן? למה אי אפשר לבוא מתחת לאסימפטוטה ואז לעלות? למה זה לא ייתכן? למה זה מחייב פה איזושהי נקודת מינימום שלא גילינו? רגע, רועי, אבל אפשר אולי להשוות לאסימפטוטה ואז אולי למצוא אם יש חיתוך או אין חיתוך? לא צריך. זה נכון מה שאתה אומר, אבל לא צריך. אבל לפעמים אתה לא סגור אם זה מתחת או מעל, אז כאילו אמרתי אולי אפשר לוודא כאילו. לא, זה נכון מה שאתה אומר, אבל חבל על המאמץ. רגע אחד, אני בעצמי כבר לא... כי לפי מה שאתה אומר, זה לא תמיד אפשר להיות בטוח אם זה מתחיל מלמטה או מלמעלה, ואז כאילו אתה לא יודע אם זה חותך. מה? תמיד אפשר להיות בטוח. אני אומר, הנה המצב. אם זאת ירידה, זה מה שאתם מסרטטים. יורדים, כן? עכשיו אני מסתכל על הצד הזה של... הנה ציר X נגיד. הנה ציר X. ירידה מהסימפטוטה אל הסימפטוטה, עלייה מהסימפטוטה אל הסימפטוטה, אין אפשרות אחרת, אלא אם כן היה בדרך איזשהו קיצון או משהו נוסף. בסדר? בואו נעשה סדר, כן? זה האפשרויות. לא צריך לחתוך את הפונקציה עם הסימפטוטה, חבל על הזמן, מדי פעם זה גם משוואות שאנחנו לא יכולים לפתור. בסדר? ולהבין למה ירידה זה מתחת לאסימפטוטה, אז לחשוב מהכיוון השני, כש-x מתקרב למינוס אינסוף, שואף למינוס אינסוף, ואמרנו שהפונקציה שואפת נגיד y שווה 2, איך היא תשאף ל-y שווה 2, אם מהכיוון השני, בכיוון של ציר x, אנחנו יודעים שיש ירידה. אז היא תשאף ל-2 מלמטה. 1.9, 1.999, זה לא יכול להיות מלמעלה. בסדר? יש לי שאלה בנוגע בוא נגיד ככה, הנה שנייה, אולי זה כבר חייב, זה חייב לסגור את זה. y שווה 2 הסימפטוטה האופקית. יש לנו עלייה. כבר להתחיל לעלות בערכים. בסדר? להתחיל לעלות בערכים, זה 2.1 ולהתחיל לעלות בערכים של הפונקציה. יש לנו ירידה, ישר להתחיל לרדת בערכים, אין סיבה בכלל. הרי לא היינו בערך 2, לא קיבלנו באמת את הערך 2, אנחנו מתחילים ישר לרדת מערך ששאף ל-2. בסדר? זה חייב לסגור את הסיפור, למה מתחילים מלמעלה או מתחילים מלמטה באסימפטוטה האופקית. פה זה כמובן משהו שאני לא חושב שצריך להקדיש פה הרבה זמן לנימוק. עכשיו, לפני שאתם שואלים... כן, מהר, אבל מהר, למה אני צריך עוד... כן, לשחרר... כשמסתכלים על הסרטוט המקורי שלנו בשאלה, בעצם כשהפונקציה, כש-x מתקרב בצד שמאל, x מתקרב ל-m מצד ימין ולמינוס אינסוף מצד שמאל, נכון? כן. כשמסתכלים רק על הצד השמאלי, רק על הגרף, כשמסתכלים על הפונקציה רק מצד שמאל, בעלייה שלה. כן. אז x מתקרב בכיוון הרגיל שלו ל-m, ובכיוון ההפוך שלו למינוס אינסוף, נכון? וה-y מתקרב, מנסה להגיע ל-1. כש-x על מה אתם... רגע, איבדתי את זה. בצד השמאלי, סליחה, אני מנסה להסביר את זה. x מתקרב ל-m, ערכי הפונקציה הולכים לאינסוף. זה בסדר? ובצד שלו היא הולכת למינוס אינסוף. נכון, בצד הזה היא הולכת למינוס אינסוף. עכשיו, למה היא הולכת למינוס אינסוף? האם זה גבול שאתם צריכים למצוא? אתם לא צריכים, יש פה עלייה, אין אפשרות אחרת. ערכי הפונקציה מתחילים לעלות ממינוס אינסוף ומתחילים לעלות. אין אפשרות אחרת. אי אפשר להתחיל מפה ולהגיד בוא נעלה. בסדר, פה זה רק ירידה. אי אפשר, אם היינו בפלוס אינסוף, אין לנו כבר לאן לעלות. בסדר? אוקיי, סבבה. אוקיי, עכשיו אני אמשוך לכם מההפסקה ממש דקה.
היה פה סעיף ב' וחבל שאנחנו לא נעשה את זה מחדש, הנה השרטוט. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה עבור m קטן מ-0. סרטט. אני מוחק גם את כל העסק הזה, אני מקווה שזה היה ברור. בואו נעשה את זה בשנייה וחצי ונצא להפסקה. בסדר. האם אנחנו צריכים לחקור מחדש? לא. ממש לא, ממש לא. צריך להעביר את m שמאלה. כן, אז m עכשיו שלילי. x שווה m. הסימפטוטה תהיה כאן. 2m פסיק 0 החיתוך. אז הוא יהיה פה, 2m 0. הסימפטוטה האופקית לא תיפגע, כי בכלל לא מעניין אותה מה ה-m, זה היה מנת מקדמים של ה-x שם עם החזקה הגבוהה, אז הסימפטוטה האופקית תישאר y שווה 1. כן. הפונקציה, אם תסתכלו על הנגזרת, היא הייתה m חלקי x מינוס m בריבוע, עכשיו ה-m שלילי, זה יגיד שהנגזרת שלילית, במקום עלייה בכל x חוץ מב-m, פה תהיה לנו ירידה לכל x שונה מ-m, אז הפונקציה הולכת לרדת, ומשהו אחד נוסף שאנחנו צריכים לזהות פה, פה היה חיתוך עם הציר ב-0 פסיק, מה היה שם? 1 חלקי? 2. 0... לא, 0.2 היה, והיה גם עם 2M. 0.2 אז זה לא משנה, זה נשאר ב-0.2. אוקיי, זה פה, אין פה מה להגיד. ושניהם בסדר, זה מה יש, זה מה יש. אין לנו פה יותר מדי מה זה. ירידה. מתחילים מהסימפטוטה וירידה. חייבים לרדת מתחת לערכים, כן, של y שווה 1. יורדים, חותכים את הציר. ויש לנו הסימפטוטה האנכית פה, אז שואפים למינוס אינסוף. אחרי הסימפטוטה האנכית הזאת, שוב, יש לנו ירידה, אנחנו לא יכולים להתחיל ממינוס אינסוף ולרדת, אין כבר לאן לרדת, אז חייבים להתחיל מפלוס אינסוף ולרדת בערכים. יורדים, עוברים דרך החיתוך עם הציר, וממשיכים ושואפים אל הסימפטוטה. שאלות? זה בסדר. קצת זה בסדר. לא בסדר. שאלות? חרגתי ב5 דקות. יש לי שאלה. אתה פשוט לקחת כל מה שמובע כאילו באמצעות M והפכת את זה לצד השלילי, זה מה שעשית? מה? האם יש פה איזשהו שיקוף? כן, אפשר לראות פה. צריך להיזהר, כן, צריך להיזהר. כל מה שעבדנו עם M, כן, פשוט לשים לב איך הוא משתנה. הנגזרת הייתה באמצעות M חלקי העסק הזה, כש-M גדול מ-0 אמרנו שיש פה עלייה, כש-M קטן מ-0, אנחנו לא צריכים לנמק את זה. רק לראות את זה בעיניים. עכשיו הנגזרת תהיה תמיד שלילית. זה סוג של לחקור שוב, אבל כזה בזריז, לא? אבל בזריז, בדיוק. בסדר? אוקיי. יופי, אז זה סעיף ב'. הנה השרטוט עבור m קטן מ-0. שאלות? אז היה עוד תרגיל שרציתי, אבל לא נעשה אותו, כן? מהר, אז רגע, לפני שאלות, כן, כל השאר שיצאו להפסקה נחזור ב-12:05, אני חייב לכם 5 דקות. 12:05, אנחנו נעבור כבר לבעיות מינימום ומקסימום. כן, שאלות, אני פה. למי שרצה לשאול. אין שאלות. יאללה, הפסקה. כן. וואי? כן. אתה יכול לשלוח את השיעורי בית? מי זה, עידו? כן. בסדר. זה אני אשלח לך, בסדר. תודה. יאללה. טוב.